הדבר ראשון שואל לראש שאני חושב על ביטן זה שהוא היה ציוני. הוא אהב את הארץ, הוא אהב לטייל בארץ, אהב לראות מקומות חדשים. ביטן תמיד השפיע על כל מי שהיה סביבו, בכל תחום בחיים. הוא היה הבן אדם הכי אהוב עליי, שהכי נהניתי איתו. הוא היה גיבור בשבילי, הוא היה בן אדם שאני הכי אוהב בעולם. הבולט של החבורה, לא סתם הוא היה הכי גבוה. תמיד היה זה שנמצא בראש, המוביל. במילה אחת הוא היה חבר, הוא תמיד היה שם בשבילך שאתה צריך אותו, הוא תמיד היה שם ברגעים הקשים, ברגעים המצחיקים, ברגעים השמחים, ברגעים העצובים. תמיד היה חלק בכל חוויה, בכל זיכרון, בכל מקום, בכל דבר. עומר באמת היה החבר הזה שלוקח את כל החבורה ומדביק אותה ביחד, ושלא נוח ושקשה וזהו, תמיד היה שם בשבילך. ביטן היה מלך הארץ, החבר הכי טוב שיכול להיות לכל אחד. אחד שתמיד תומך בך. תמיד הוא היה מקפיד להרים טלפון ושיחות וידאו ולהתקשר ולהיות שם בשביל כולנו. הכנות והאסרטיביות שלו, תמיד הוא היה יודע להגיד את המילה הנכונה, שתגרום לך לשנות את כל הקו מחשבה שלך. היה מילואימניק, לוחם מעולה בגבעתי. הסקרנות שלו והרצון שלו כל הזמן להתפתח. להאמין שאתה עושה משהו, אתה עושה אותו עד הסוף, אין היסוסים בדרך. אתה כל הזמן מזכיר לי שצריך לנצח את היום, ואז אתה מנצח את השבוע, ואז אתה מנצח גם את השנה. בכל רגע בחיים הוא מצא איפה אפשר לעשות את הצחוק, איפה אפשר להוסיף את הכיף, איפה אפשר להוסיף את השמחה, את החברים. איך להפוך כל רגע לרגע משמעותי. תמיד הוא היה יודע, אם זה בטיולים שנתיים, מה מוציא את הדגל, ובוא נעשה תמונות, ובוא נעשה קפה. לתת הכל, לתת את 100%, לא לוותר על עצמך, תמיד לדחוף קדימה ולנסות להיות כמה שיותר טוב. כל הזמן רצה להתקדם ולהשפיע כמה שיותר על אנשים. תמיד דאג להצחיק את כולם, למשוך את כולם ושנהיה קבוצה אחת. לא להידקע במקום. גם אם משהו רע קרה, משהו מבאס, מותר יום-יומיים להתבאס, ברגע שמחליטים, זהו, שמים נעליים, מתחילים ללכת. גם ברגעים הכי קטנים, גם ברגעים הכי גדולים, הוא תמיד היה חלק. הוא חסר בכל זיכרון, בכל דבר, בכל הדברים שאנחנו ממשיכים לעשות. הוא חסר בחברים, ביציאה, כל רגע נתון, הוא מרגיש את החוסר שלו, הוא חסר לי ברמות, אני מתגעגע אליו מאוד. היה לו מאוד חשוב כל הזמן שנהיה מאוחדים ונהיה ביחד, זה החלק ענק מהחיים שלו. כמו חור ענק בחיים, ביטן היה מדבר איתי כל יום, היה חופר לי כל היום, שולח סרטונים, שולח חוות דעת, התייעצויות. וזה פשוט בור ענק בחיים שלך, וגם הוא מקועקע לי על היד, אז אני חושב על זה כל היום. אני רואה כמה שהיינו איתו, באמת כל הזמן היינו מדברים על להתקדם ומשתפרים ביחד ועושים דברים ביחד, ופתאום שהוא לא פה, כמה אנחנו פחות ממוקדים בלהתקדם בלעדיו. וכל רגע איתו חקוק לי בזיכרון ותמיד יהיה חקוק.